צהריים טובים. אנחנו בתוך תחלואה עולה של הקורונה. אני לא יודע להגיד אם זה חלק מגל 5 או שמדובר בגל 6. אני יותר חושב שזה חלק מהעלייה שנמצאת בתוך גל 5. התחלנו לרדת, הירידה נעצרה ואנחנו רואים את העלייה מחדש. בכל מקרה נראה לי זה לא ממש חשוב איך אנחנו קוראים לזה. מה שכן חשוב זה ההבנה שהקורונה לא עזבה אותנו ועלינו להמשיך ולהתגונן ממנה, להמשיך ולקיים את חיים שלנו עם ההתאמה לקיומו של הנגיף בסביבה שלנו. הסביבה שלנו רוויית נגיפים. אנחנו רואים כעת העלייה בשכיחות הווריאנט BA2 שהוא דומה לאומיקרון BA1 אבל לצערי הוא מדבק יותר. בשבוע שעבר הבחנו בישראל וריאנט חדש שלא מוכר בעולם. מדובר בווריאנט שנוצר בחיבור של מקטעים מ-BA1 יחד עם BA2. לשמחתנו לא זיהינו הדבקה מעבר למשפחה אחת. השבוע הובחן בישראל וריאנט נוסף שנקרא BE3 אשר יובא מחול, וגם כאן לשמחתנו הדבר אותר בקרב אדם אחד בלבד. אנחנו לא מכירים התפשטות נוספת. כפי שאתם מבינים, סכנת הווריאנטים החדשים היא ממשית, וחשוב שכולנו נפנים כי הקורונה היא כאן והולכת ללוות אותנו לתקופה ארוכה. אין בדברים שלי כל מסר, לא של חשש ולא של הפחדה. להפך, יש לכולנו את היכולת להגן על עצמנו וכמובן להגן על המשפחות שלנו. התפיסה שלנו הייתה ונותרה שצריך להמשיך ולקיים שגרת חיים, לימודים, תחביבים, עבודה וכל מה שרוצים. אנחנו רוצים לחיות וגם לעשות חיים, ויחד עם זאת להישמר ולמנע מהדבקה ובטח ממחלה, במיוחד אצל אנשים בסיכון שהמחלה אצלם יכולה להיות חמורה עד כדי אשפוז ולצערי גם מסכנת חיים. אוכלוסיית הסיכון היא אנשים מעל גיל 60, וכן אנשים בכל גיל שיש להם מחלות רקע משמעותית כמו סוכרת, מחלות לב, מחלות ריאה, השמנה ועוד. חשוב שאוכלוסיות אלה יהיו מוגנות במיוחד, וזאת ניתן לעשות על ידי חיסון. החיסון מגן עלינו נגד מחלה קשה. אדם מחוסן הוא אדם שקיבל 3 מנות בכל גיל. 2 מנות לא מספיקות ובטח לא מנה אחת. ואני קורא לכולם להיות במצב חיסוני תקין, במצב של הגנה טובה כל הזמן, בטח לפני החגים ולפני הטיולים בחו"ל. מנה רביעית מומלצת לאנשים מעל גיל 60 וגם לאנשים שיש להם מחלות רקע. מנה 4 מוסיפה לאוכלוסייה הזאת הגנה פי 3 לעומת המנה השלישית. זה הגנה נגד מחלה קשה, וכשמדברים על מחלה קטלנית המחקרים מראים הגנה פי 4 לעומת מנה 3, ולכן שוב לאוכלוסיות בסיכון אנחנו ממליצים לקבל מנה רביעית. מעל 700,000 איש בישראל כבר קיבלו את המנה הרביעית. אין תופעות לוואי שלא הכרנו, ואין איזושהי סיבה שלא נכון להתחסן. היום אנחנו יוצאים ממבצע הסברה מוכוון לצורך בחיסון הרביעי. אנחנו עושים זאת יחד עם ההסברה הלאומית, קופות החולים, רופאי המשפחה וצוותי השירות הגריאטרי בכל מקום. אנחנו רוצים להסביר לכם על חשיבות ההגנה, על החשיבות ההגנה לאוכלוסייה בסיכון. ככה נגן על הורינו, נגן על הסבא ועל הסבתות מפני מחלה קשה ומסוכנת. לא זנחנו את המסכה, המסכה עדיין כאן והיא גורם מאוד משמעותי שמגן עלינו נגד הדבקה במחלה וגם עוזר לנו למנוע הדבקת אחרים. חשוב שנמשיך לעטות את המסכה, בטח שהיא חובה בחללים סגורים, אבל אני ממליץ לכולם להמשיך ולהשתמש בה גם במקומות פתוחים, בטח בזמן התקהלויות, גם אם זה לא חובה על פי התקנות. כמובן תשמרו על שטיפת ידיים ועל ריחוק פיזי.
אנשים שמרגישים לא טוב בכל גיל, עם חום, עם תסמינים נשימתיים, חשוב שישארו בבית ולא יגיעו למקום העבודה או לבית הספר. חשוב להיבדק, וכמובן, כאשר התוצאה חיובית, חשוב להיות בבידוד 5-7 ימים, תלוי במצב של התחלואה. אוכלוסיות בסיכון שנדבקות ומקבלות תשובה חיובית שיש להם את הנגיף, חשוב שיקבלו טיפול תרופתי, הטיפול זמין, נמצא בכל הקופות, והתרופות כן עוזרות בלמנוע מחלה קשה. קופות החולים מספקות גם חיסון סביל, שזה נוגדנים בקרב אנשים שלא יכולים להתחסן או שיש מגבלה בחיסון שלהם, זה נקרא איבושילד, זה חומר, תרופה שמכילה נוגדנים נגד הנגיף עצמו ועוזרת לאנשים עם דיכוי משמעותי במערכת החיסון, עם מחלות רקע, השתלות או טיפול תרופתי משמעותי, זה אוכלוסייה שלא מגיבה לחיסון הרגיל וחשוב שנעזור לה בעזרת החיסון הסביל. אנחנו בעידן מובהק של אחריות אישית ובטח ערבות הדדית של האחד כלפי רעהו. אנחנו מסוגלים להגן על עצמנו ואנחנו מסוגלים להגן על האחרים. אפריל בפתח ואיתו האביב והחגים. נחגוג את פסח, את הפסחה, את חודש הרמדאן, את חג יתרו ובתחילת מאי גם את יום העצמאות. כלל החגים שלנו הם חגים משפחתיים שבהם אנחנו נפגשים כולנו עם ההורים, עם הילדים, עם הסבים והסבתות, עם החברים. בואו נערך בהתאם. אין סיבה לחגוג יותר בזום. אנחנו כבר לא שם. נחגוג יחד בלי שחלילה זה יסתיים בחולי. זאת אפשר לעשות על ידי חיסון, בדגש על האוכלוסיות בסיכון, וכן לפני ליל הסדר, לפני הארוחה ברמדאן, לפני המפגש המשפחתי, נעשה כולנו בדיקת אנטיגן, מוסדית או אנטיגן ביתי, וככה נוודא שלכולנו אין את הנגיף, וגם נוודא שלסבים ולסבתות ולאנשים עם מחלות רקע, יש חיסון שמגן עליהם. כבר עכשיו צריך להערך, צריך להתכונן בשביל להמשיך את החיים שלנו, בשביל שנוכל לעשות כל מה שאנחנו רוצים, ובטח לחוג את החגים, מבלי להסתכן במחלה שיכולה להיות מאוד קשה. זה המסר העיקרי לכולם. כולנו ערוכים לתת לכם את המענה הרפואי, גם בחיסונים, גם בבדיקות בפריסה ארצית, כמובן שצוותי הבריאות בקופות החולים, במרפאות, בבתי החולים, ימשיכו לעמוד על המשמר, כפי שעשו כבר זמן רב, ולתת מענה גם לחולי הקורונה וגם לכל החולים. אחריות אישית, ערבות הדדית והגנה על אוכלוסיית הסיכון הם הדברים החשובים ביותר, בטח עכשיו, להמשך הדרך. אני רוצה להודות לכם ולאחל לכולנו שהחגים שבאים לטובה נחגוג אותם טוב, משפחתית ובלי מחלה. כרגע נעבור לשאלות. טל אור מגלץ, נגיף ה-BA2 שאליו מיוחסת העלייה הנוכחית הוא מאוד מדבק ואף יותר מנגיף האומיקרון. במדבקות כה גבוהה יעילות ההגבלות היא מאוד קטנה והאמת גם פחות נדרשת ממספר סיבות. אחד התחלואה לרוב היא קלה ושתיים יש לנו את הכלים להתגונן נגדו, נגד הנגיף ובמיוחד נגד מחלה קשה על ידי חיסון. טל, לגבי השאלה על העלייה בתחלואה, אז כן, אנחנו מייחסים כרגע את כל התחלואה לנגיף ב-2 שהוא בן דוד של ב-1 אבל לצערי הוא יותר מדבק ממנו. קרוב לוודאי שהוא גורם למחלה בדומה ל-ב-1 באופן יחסי לעומת הדלתא היא מחלה יותר קלה, אבל האוכלוסייה בסיכון יכולה להיות מחלה מאוד קשה. כשמדברים, ראינו מה שעברנו באומיקרון, ושוב ה-B2 הוא דומה לו, במדבקות כזאת גבוהה, יעילות ההגבלות היא מאוד קטנה. והאמת גם פחות נדרשת מכמה סיבות.
אחד, התחלואה כפי שאמרתי היא לרוב קלה, ושתיים, יש לנו את הכלים להתגונן נגד הנגיף, במיוחד נגד מחלה קשה על ידי חיסונים. אני בהחלט ממליץ לכולם לנהוג באחריות, אחריות אישית, להגן על עצמנו ולהגן על האחרים. האמת, כבר אמרתי, בוא נסתכל על אפריל, יש בו חגים לכולנו, יש בהם טיולים, יש בהם חול, ואני חושב שבהחלט יש חשש שתהיה עלייה משמעותית בהתפשטות הנגיף, ולכן אנחנו צריכים להיות ערוכים לעלייה הזאת, לאו דווקא בהקשר של הגבלות, אלא בהקשר של שימוש בכלים הטובים שיש, להתחסן, מסיכה, היגיינה אישית, היגיינת ידיים וריחוק פיזי. מיכל מגלובס, האם נשקלת אפשרות להחזיר את חובת הבדיקה לפני המראות לישראל או הגדרה של מדינות כאדומות? המדיניות שלנו מבחינת תעופה, השמיים פתוחים, היא ממשיכה להתקיים ואין כרגע כל שינוי במדיניות הזאת. אנחנו עוקבים אחרי התחלואה גם בעולם, מוטרדים מסין, מהונג קונג, אבל גם רואים את העלייה שקורית באירופה, אנחנו מקיימים מערכות מצב מעת לעת, ובוחנים את המצב, כעת אין אף מדינה שמוגדרת כמדינה אדומה. כל הנכנסים ארצה מחויבים בבדיקות PCR, בכל המעברים ושדות התעופה, אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה עם מנהל נתב"ג, משרד התחבורה, רשות התעופה, פיקוד העורף וכלל השותפים. אנחנו מרחיבים את מתחמי הבדיקות בנתב"ג, וגם בקרוב נאפשר בדיקת PCR עם תשובה תוך 4 שעות. חשוב לנו לצמצם את סכנת כניסת וריאנטים חדשים לארץ, ונמשיך כולנו להקפיד על ביצוע הבדיקות האלה. נתי מערוץ 14, מתוך נקודת הנחה של החיסונים לוקח זמן לייצר הגנה אפקטיבית, מדוע מהלך עידוד התחסנות לבני 60 ומעלה נעשה רק עכשיו, לאחר שהנתונים החלו לעלות ולא לפני שבועיים כשהם עוד היו בירידה? נתי, אנחנו ממליצים, המלצנו ונמשיך להמליץ לכלל הציבור להיות מחוסן ומוגן נגד המחלה הזאת. אנחנו מעודדים בהחלט להיות במצב חיסוני תקין. ציינתי כבר וריאנט חדש שהגיע ארצה ולשמחתי לא ייצר תחלואה קשה, ועוד וריאנט שנוצר בארץ, כך שאף אחד לא יודע מתי יבוא הווריאנט הבא, ולכן חשוב שכל הזמן יהיה במצב חיסוני תקין ולהיות מוגנים, בטח נגד מחלה קשה. כשירד גל 5, הקשב הציבורי לקבלת חיסון ירדה והענות גם ירדה, אבל כרגע אני כבר רואה דרך דיווחי קופות החולים שעם עליית הגל הציבור מבין את חשיבות החיסון, ולשמחתי אנחנו רואים את עוררות, אנשים קובעים תורים ובאים להתחסן. שוב חשוב לומר שההגנה שאנחנו מקבלים ממנה 3 או ממנה 4, אנחנו מקבלים אותה תוך שבוע ימים עד שבועיים, תלוי באיזה סוג אנחנו מתחסנים, ולכן חשוב לא להמתין כרגע לפנות לקופת החולים ולהתחסן. עידו מהארץ, האם יש תחזית לגבי קצב ההכפלה, מספר המאומתים היומי ומספר החולים הקשים לשבועיים הקרובים? והאם במשרד קבעו רף שממנו יוטלו מחדש מגבלות על הציבור? אם כן, מהו הרף ובאילו הגבלות מדובר? היי עידו, אנחנו ב-R של 1.4, משמעות ה-R הזה זה הכפלה תוך כשבוע ימים. עכשיו צריך להכיר מהניסיון של 5 גלים, לא תמיד הנוסחה היא מדויקת ולא תמיד היא מתממשת, צריך להמשיך ולעקוב אחרי זה, לעקוב אחרי נתוני התחלואה ולראות לאן אנחנו הולכים. חשוב לומר שנתוני התחלואה שלנו מאוד מושפעים מכמה אנשים באים להיבדק באנטיגן המוסדי או ב-PCR, לכן יש כאן איזושהי הטעיה או איזושהי מגבלה בחישוב ה-R או בחישוב התחזית, כי אנחנו מניחים שכמות הנבדקים לא משקפת את כל התחלואה שיש לנו במדינה. אנחנו עוקבים אחרי החולים הקשים, אחרי החולים המאושפזים, התחלנו לראות עלייה, ואנחנו מניחים שתהיה עלייה גם בקבוצה הזאת בתקופה הקרובה. חשוב לומר שהמדיניות שלנו מותאמת גם מסוג הווריאנט וגם מהיקף התחלואה, בדגש על
ספיקת מערכת הבריאות ומערכת האשפוז, אנחנו בשלב הנוכחי, גם בכמות החולים הקשים, לא רואים איזושהי סיבה למגבלות נוספות. אדיר מוויינט, מומחים ממערכת הבריאות עמם שוחחנו היום, טוענים כי למרות העלייה בשיעורי התחלואה, הגבלות על הציבור אינן יעילות בכל הנוגע להתפשטות האומיקרון וה-BA2. מה עמדת המשרד בעניין, והאם עלייה נוספת ומשמעותית יותר בשיעורי התחלואה עשויה להביא לשינוי מדיניות המשרד, ואם כן, באיזה אופן? אנחנו נוהגים ונמשיך לנהוג בלמצוא את הדרך, את האיזון, בין לנהל אורח חיים תקין ככל הניתן, תלוי באיזה נגיף נמצא בסביבה שלנו. המדיניות שלנו הייתה קצת מותאמת או קצת שונה בדלטה לעומת האומיקרון. כרגע אנחנו נמצאים ב-BA2 שהוא דומה לאומיקרון, וחשוב בהחלט להבין שהם מאוד מדבקים, ואנחנו שומעים מהרבה אנשים שנדבקים לאחרונה, אבל באופן יחסי הם גורמים לתחלואה פחות קשה, במיוחד בקרב אנשים מתחת לגיל 60 או שאין להם מחלות רקע. אני חושב שבנסיבות האלה האיזון הנכון הוא הסברה ועידוד הציבור לאחריות אישית, ולנקוט את כל האמצעים שיש לנו, שיש לציבור, בכדי לצמצם הדבקה, במיוחד למנוע מחלה קשה בקרב האוכלוסייה בסיכון. אנחנו נמשיך להחזיק שתי ידיים על ההגה ולעקוב אחרי עליית הגל. בהתאם חובה עלינו לבחון אם יש צורך בנקיטת צעדים נוספים. כרגע אני לא רואה צורך כזה. מעבר לעליית הגל, המדיניות חייבת להיות, כפי שציינתי, מותאמת לסוג הווריאנט. שוב, כאמור, כרגע B2 הוא הדומיננטי, ומול דומיננטיות כזאת, מגבלות הן פחות יעילות. דפנה מדבר, שיעורי ההתחסנות במנה ראשונה בחודש מרץ הם מפסיעים ועומדים על כ-70 מתחסנים בממוצע ביום. מה תוכנית המשרד לצמצום מספר הלא מחוסנים? הוכח מקהל לכל ספק, לא רק אצלנו ולא רק על פי המחקרים שלנו, בכל מקום בעולם, בארגונים המובילים, כי החיסונים הם הנשק הטוב ביותר נגד נגיפי הקורונה, באמת גם נגד מחלות נוספות, כולל הפוליו שמתחיל להתעורר בארץ. אנחנו ממליצים לכל האנשים להתחסן ולהיות במצב מוגן שהגנו על עצמם, בטח נגד מחלה קשה, ואני אומר גם נגד וריאנטים עתידיים. החיסון בכל העולם מוגדר כ3 מנות. מי שקיבל מנה אחת או 2 מנות ועצר, איננו מוגן. חשוב שנקבל את כל המנות, אחרת אין לנו הגנה מספקת. לאנשים שחלו בקורונה, מספיקה מנת חיסון אחת, לפי הנתונים שיש לנו היום. אני מסתייג, כי כל הזמן אנחנו לומדים, חובה עלינו ללמוד, זה נגיף חדש, אמנם בין 2, אבל תהליך הלמידה מתמשך. כרגע, כשיש עלייה של הגל, אני חושב שכולנו צריכים, כל מי שחיכה על הגדר ולא השלים את החיסונים, או חשב שהקורונה הזדקתה עלינו, מתברר שהיא כאן, ולכן אני קורא לכולם להתחסן ולשפר את המוגנות שלנו נגד המחלה. אנחנו כרגע מקדמים מבצע כל המציל עם קופות החולים, בכדי לחסן במיוחד את אוכלוסיית הסיכון, ולהיות גם מוגן כרגע וגם מוגן לקראת החגים שבפתח. חשוב להגן על האנשים האלה נגד מחלה קשה וחלילה נגד מחלה מסכנת חיים, שגם יכולה לקרות עם נגיפי האומיקרון. מיטל מישראל היום, האם יש המלצות התנהגות וזהירות לאוכלוסייה לקראת פסח והרמדאן? האם יש חשש שיהיו מגבלות טיסה למדינות אדומות בפסח? שלום מיטל, כבר נגעתי בזה, אכן אפריל מביא איתנו חגים, איתו חגים לכולנו, וברור שכל התקהלות וכל מסיבה וכל ארוחה מאוד גדולה, יש בה יותר סיכון להדבקה בגלל המגע הקרוב, ובמיוחד ארוחות בלי מסיכות מן הסתם. אנחנו מאוד רוצים שכולנו נחגוג, כולם יחגגו, אבל חלילה בלי תחלואה, ובטח בלי תחלואה של אוכלוסיות הסיכון. אני ממליץ לכולם להתחסן, בטח אנשים במחלות רקע, מעל גיל 60, ושהמשפחתיות של החגים, שמאוד חשובה בכל החגים,
יהיה מאוד נכון שאנשים עם סיכון יהיו מחוסנים, וגם כולנו נעשה בדיקות אנטיגן לפני ארוחת הסדר, לפני ארוחות האפטר ברמדאן, לפני כל החגיגיות שיש לנו בחודש הקרוב. המשפחתיות מאוד חשובה לכולנו. אנחנו בוגרים מספיק גלים, ואנחנו בוגרים גם חגים שקורים בזום וקורים בריחוק. אנחנו יודעים שהיום עם הניסיון הזה שאפשר לחגוג, אפשר להישאר בריא. ככה נעשה כולנו. חג שמח לכולם. נוב מערוץ 11, מהם נתוני היעילות המוכרים למשרד הבריאות של המנה הרביעית במניעת הידבקות ותחלואה קשה? מנה רביעית משפרת את ההגנה נגד מחלה קשה סביב הפי 3 לפי מחקרים שונים, לעומת מנה 3. מכאן היא מאוד מומלצת, בטח לאוכלוסייה בסיכון. יש מחקרים גם שמציינים שיש הגנה פי 4 נגד מחלה קטלנית, כך שמאוד חשוב שהחיסון לאוכלוסייה בסיכון יהיה מרכיב מאוד משמעותי בהגנה. היעילות של החיסון נגד הדבקה, בעיקר בנגיפי האומיקרון, היא נמוכה יותר ממה שהכרנו בימי הדלתא. היא מסתובבת סביב 30-40%, תלוי על איזה מחקר מסתכלים. וככל שטריות החיסון יורדת, קרי ככל שעובר יותר זמן מקבלת המנה, ההגנה נגד הדבקה, למרות שהיא נמוכה, היא גם נפגעת. אבל ההגנה נגד מחלה קשה בהחלט נשארת, ולכן שוב, אוכלוסיות בסיכון, מעל גיל 60, מי שעדיין לא קיבל את מנה 3, נכון שיקבל אותה, ומי שקיבל אותה ועברו 4 חודשים, מומלץ לו מנה 4, זה הזמן להתחסן, ובטח לקראת החגים, במיוחד שהנגיף הוא כאן, ואנחנו רואים את העלייה בתחלואה. שאלה אחרונה, אליאב ממעריב, האם יש כוונה להחזיר את התו הירוק, והאם יש כוונה לסגור שוב את תחנת הרכבת בנתב"ג? בחמישה גלים רכשנו הרבה כלים שאנחנו משתמשים בהם, בהתאם לסוג הווריאנט, בהתאם להיקף התחלואה, ואני חושב שכל הזמן אנחנו צריכים לשקול את התאמת הכלים למצב בו אנחנו נמצאים. אנחנו כרגע בגל שהעיקר שלו זה BA2, כפי שאמרתי, אני מניח שזה חלק מגל 5, אמנם הוא מדבק יותר, אבל התחלואה בו לעיקר האוכלוסייה היא פחות חמורה מהדלתא. נכון, לאוכלוסייה בסיכון, התחלואה יכולה להיות מאוד חמורה. הדרך הטובה ביותר היא חיסונים, מסיכות, היגיינה וריחוק פיזי. זה למדנו בכל הגלים ונשאר בתוקף, ובחלק מהדברים הוא במשנה תוקף בשביל למנע מתחלואה קשה. התו הירוק הוא פחות רלוונטי לסוג כזה של וריאנטים. אכן, בדיקת אנטיגן לפני כניסה לביקורים במוסדות מגן אבות ואימהות, ולפני השתתפות באירוע, יכולה בהחלט למנוע הדבקה. אני מאוד ממליץ לבצע בדיקות אנטיגן ביתיות לפני הסדר, בתור דוגמה, לפני ארוחות אחרות, לפני מסיבת יום הולדת לבן או לבת. כל אירוע כזה, ככל שנעשה בדיקות אנטיגן, אנחנו באחריות שלנו, בלי דרישה של המדינה, של הממשלה, אנחנו בהחלט מייצרים אירוע שסכנת ההדבקה בו נמוכה באופן משמעותי. אנחנו מאוד נרצה ונמשיך להקפיד שאנשים שמבקרים אוכלוסייה בסיכון, אוכלוסייה מבוגרת, מוסדות מגן אבות ואימהות, מאוד נכון שיעשו בדיקת אנטיגן, כמובן שלילית, לפני שהם באים לבקר. אנחנו, מאוד חשוב לנו להמליץ על עטיית המסיכה, בטח במקומות סגורים שהיום זה חובה, גם בתוך הרכבת וגם בתוך האוטובוס. זה מקומות פחות מתאים להוריד מסיכה ולאכול. חשוב לשמור על המסיכה גם בשביל להגן על עצמנו וגם בשביל להגן על האחרים. ככה אנחנו מצמצמים את ההדבקה. אין לנו שום כוונה לצמצם את תנועת הרכבות והאוטובוסים בנתב"ג או בכל מקום אחר. כפי שאמרתי, יש לכולנו את הכלים בשביל להתגונן. אני רוצה להודות לכם על כל העבודה הגדולה שאתם עושים. תראו, אנחנו בתוך תחלואה עולה, תחלואה משמעותית, ולצערי
בהסתכלות קדימה, בטח על החגים באפריל, כל החגים שלנו וכל האירועים הם אירוע שעוד יותר מעורר הדבקה. והדרך שלנו להתמודד עם זה היא בהחלט שכולנו נקפיד להתחסן, לשים מסכה, להגן על עצמנו, לשמור ולהישמר. אין דרך אחרת, אין שום סיבה להיכנס להגבלות, לסגר, לכל העולם המושגים הזה שהזדקנו עליו ובצדק, נוכל כולנו באחריות אישית, בערבות הדדית ובלשמור על הקשישים ועל הזקנים, נוכל לעבור גם את הגל הזה בצורה מאוד טובה. אז תודה רבה על הסיוע שלכם, ושיהיה לכולנו סוף שבוע נעים, בריא, ונעבור גם את התקופה הזאת.